ערב שבת שלום, פרשת תצווה, שבת זכור, יוציאו שני ספרי תורה, יום שישי יחול יום פטירתו של ראיה מהמנה, מוסר התורה, אדון הנביאים, משה רבינו, זין באדר, נולד ביום הזה, נפטר ביום הזה. כמובן נבקש שימשיך להמליץ עלינו ממרומים ביום הילולה של משה רבינו. ואתה תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך, כתית למאור, להעלות נר תמיד. בכל פרשייה תצווה, על 101 פסוקיה, ולו פעם אחת לא מופיע את השם משה. ואתה תצווה, ואתה הקרב, אין שם. משה רבנו בחטא העגל ביקש מהקדוש ברוך הוא שאם הוא לא יסלח להם, מכן הנה מספרך אשר כתבת. כי לילת חכם אפילו על תנאי היא מתקיימת, ולכן שמו של משה רבינו הינה בפרשה. בדרך כלל פרשת תצווה תצא תמיד בתאריך זין באדר, כי בפרשייה הזו משה רבינו עזב אותנו, ולכן שמו לא מופיע בפרשה. דרך אגב, משה רבינו היה לו עוד שמות, יקותיאל, ירד. למה התורה בחרה להשתמש דווקא בשם משה? מופיע במדרש, השם משה מזכיר חסד. מי נתן לו את השם משה? בתיה בת פרעה, שלקחה אותו וגידלה אותו. כיוון שהשם הזה הגיע בחסד, אומרת התורה, לכל אורך התורה אני אקרא לו משה, שנזכור את מעשה החסד של משה רבינו. רש"י, בפתיח לפרשה, מצטט את דברי התלמוד מסכת מנחות. כתית למהור ולא כתית למנחות. כשלוקחים את הזיתים ומייצרים מהם שמן זית, אומרת התורה, להדלקת נרות המנורה, השמן צריך להיות כתית למהור, אבל למנחות שהקריבו על גבי המזבח, אין צורך שהשמן יהיה כתית, גם אם הוא לא יהיה כתית מהדבסט, מהחלק הטוב ביותר מהזית, גם כשר, אבל למנורה, הדבסט. יש בתלמוד, מסכת מגילה, בדף ו' עמוד שני. יגעת ולא מצאת, אל תאמין. לא יגעת ומצאת, אל תאמין. יגעת ומצאת, תאמין. אם אתה מתייגע ואתה מקבל תוצאה, ברור, זה יקרה. אומרת הגמרא, אני מילי בדברי תורה. במילי דעלמא, סייעתא דשמיא. היגיעה מועילה להבין את התלמוד, להבין את התורה, לעשות עבודת השם. אבל בעבודת חולין, בפרנסה, זה לא תלוי ביגע. לא תלוי בעמל, לא תלוי בשעות שנשקיע. הכל, אבל הכל, רק סייעתא דשמיא. לפעמים, ביום יום, אנשים בשביל עבודת השם, תורה, מצוות, אין להם זמן. למה הוא מתייגע? לפרנסה, לעוד שעות נוספות, מחטט רגליו, קוטש את עצמו. אומרת הגמרא, כתית למאור ולא כתית למנחות. מאור זה התורה, המנורה מסמלת את התורה. שאתה רוצה להתייגע, לכתות את עצמך, זה למאור. להבין את התורה, להשקיע שעות בלימוד, בתפילה, בחסדים. אבל ולא כתית למנחות. לענייני העולם, תעשה את ההשתדלות, ברור, צריך לעבוד, להתפרנס, חס וחלילה. אבל לא להשתגע ולא להתייגע. זה אומר רבינו, החתם סופר, שזה טמון בדברי התורה. כתית למאור ולא כתית למנחות. לסיום, אי אפשר שלא להזכיר, החושן המשפט, אחד מבגדי הכהונה, הכהן הגדול, שמופיע לנו בפרשה על ייצור הבגד הזה. התורה מספרת לנו שהבגד הזה היה על לוח ליבו של אהרון הכהן. למה זכה אהרון הכהן חושן המשפט, עם האורים והתומים שמגלים את כל הנסתרות ומגלים את כל הצפונות, למה הם דווקא הלוח של אהרון הכהן? אומרת הגמרא במסכת שבת קל"ט, בזכות ורעך ושמח בליבו. בזכות שאהרון ראה, שמשה רבנו מקבל תפקיד לגאול את עם ישראל. רגע, אני יותר ותיק ממנו, אני יותר גדול ממנו. אני פה במצרים כל כך הרבה שנים, הוא היה במדיין. אהרון, משה יהיה המנהיג. אהרון שמח. ולא רק כלפי חוץ, גם בפנים. פיו וליבו שווים. אדם שהפה והלב שווים, עליו יונח
חושן המשפט והאורים והתומים. יזכה אותנו השם, שנזכה במהרה לראות כהן גדול בעבודתו, עם חושן משפט על לוח ליבו, ושוב, תודה לכם על הצפיות, על התגובות, זה כל כך מחמם את הלב. אנא, נהניתם? תפיצו את האור הלאה. שבת שלום ומבורך.